שלום לכולם, שיעור שלישי בנושא פיזיקה ומכניקה. והיום אנחנו נדבר על גורם פיזיקלי הכי חשוב בכל הנושא של המדע הזו, זה כוח. כוח. כוח, מסמנים אותו באות F, ממילה force באנגלית. ומה הוא כוח? כוח הוא גורם פיזיקלי, מן הסתם. וזה גורם פיזיקלי שיכול לגרום לשינוי תנועה של הגוף, לשינוי מהירות של הגוף, או לשינוי צורה של הגוף. אוקיי? עכשיו דוגמה. אני אקח איזה ספוג, נגיד, כן? יש לי ספוג. ואני אפעיל עליו כוח משני צדדים, גם מפה וגם מפה. מה יקרה לספוג? הוא יתוות. ספוג יהפוך להיות משהו כזה. זאת אומרת, הספוג ישנה את הצורה שלו בעקבות זה שהפעלתי כוח. עכשיו, דוגמה אחרת. יש לי פה איזה קופסה גדולה שעומדת לה במקום. ואני באה ומתחילה לדחוף אותה. כן, הנה נגיד זאת אני. מתחילה לדחוף אותה ואז היא מתחילה לזוז. אז הפעלתי כוח ואז הגוף הזה יתחיל לזוז. עכשיו, מה שאפשר לסכם מההסבר הזה, שהכוח זה אינטראקציה בין הגופים. אז בואו נרשום את ההגדרה. כוח זה אינטראקציה בין הגופים. זה כמינימום שניים. כמינימום שניים. והוא יכול לגרום לשינוי מהירות הגוף, או כיוון התנועה, או לצורתו של הגוף. זה הכוח. אגב, ללא כוח לא קורה שום דבר בעולם. כי כל מה שזז, נופל, אף, טס, הכל זה קורה בעקבות הכוח. הכוח, אמרנו שזה באופן כללי מסמנים אותו באות F, הוא גם וקטור. למה? כי יש לו כיוון. כי יש לו כיוון. אוקיי? אני יכולה לגעת בספוג שלי בנקודות האלו, או שאני יכולה לגעת בנקודות האלו, או שאני יכולה, בעצם לדחוף את זה מפה. אוקיי? הכיוון הוא אחר. ובמקרה הזה, מה אחר? אחר, מקום הפעלת הכוח. מקום בו הפעלתי כוח. אז זה גם כן פרמטר מאוד מאוד קריטי, מאוד מאוד חשוב.
אז אפשר לסכם מזה שכוח הוא סיבה לשינוי מהירות, סיבה לשינוי כיוון ומהירות, או סיבה לשינוי צורה של הגוף. כוח נמדד ביחידה שהיא נקראת ניוטון. נגיד כוח שווה 5 ניוטון. למה ניוטון? כי זה שם של המדען שהגדיר לנו והסביר לנו מה זה כוח. לסיכום, כוח הוא וקטור. וקטור יש לו גודל, כיוון ונקודת הפעלה. זה מה שאנחנו צריכים לזכור תמיד. נסיים בזה את השיעור השלישי.